ועכשיו יוצאים לדרך, חצי גמר גביע המדינה, בני סכנין מול מכבי תל אביב. סכנין באדום לבן תוקפת את השער שמימין. מחפש את האיש הפנוי, רק יצחקי בנגיעה, זה צריך להיות 1-0. יש פה נבדל, הכדור של זהבי הולך לרשת, הדגל עלה עוד במסירה למדוניאני. ממש לא, לא בטוח. לא היה נבדל, סגי. בטוח. זה מגיע לדור פרץ, הולך על בעיטה וכמעט מפקיע. יופי של מהלך של הקשר הצעיר שמקבל היום את המפתחות במקום גל אלברמן. שוב נגיעה גדולה של ג'ורג'יניו, עכשיו מוגרבי יעשה את זה, מוגרבי החוצה, לא יאומן כי יסופר. איך פירס מוגרבי לא עשה מזה גול, או לפחות בישל גול? לא יאומן, איזו החמצה. איזה שחקן ג'ורג'יניו, 3 נגיעות בכדור, 3 מצבים. מסירה גדולה, אין נבדל, עכשיו מוגרבי יעשה את זה, 1-0 לסכנין. פירס מוגרבי מפקיע את רנקוביץ' ועושה את זה כמו גדול. פעם שלישית הוא לא מחטיא. ובילה גם לכוון שראה בדיוק מי בנבדל ומי לא בנבדל ולא הרים דגל. נכון, הייתה שם מסירה לשחקן שהיה בעמדת נבדל, אבל הוא לא הלך לכדור. זה הזמן של פירס מוגרבי לחגוג עם 15,000 אדומים. בוא נראה עכשיו, סגי, שים לב למוגרבי, הוא קרוב אלינו והוא בנבדל ברור. 3 שחקנים בנבדל. השער הזה לא היה צריך להיחשב אופסייד ברור. נאסה מגביע, אברהם פס מרחיק, יצחקי עיוות וגם כמעט ישווה. זה היה מסוכן מאוד. ברק יצחקי יודע לעשות את הדברים האלה. שחקנים פשוט ראשונה לכל כדור. שחקנים של מכבי יודעים מחכים שהכדור יגיע אליהם, שחקנים של סכנין תוקפים את הכדור, והבעיה שיש... עלי עותמן אבל מסמן שהוא לא יכול להמשיך. עלי עותמן מסמן, ומכבי תל אביב עכשיו עושה מעשה לא ספורטיבי, כי עלי עותמן בעט את הכדור החוצה כדי שיטפלו בו, ומכבי תל אביב מחדשת את המשחק ואולי גם השווה. זה מה שקורה כאן, 1-1. ברק יצחקי כובש, זה שער שלא היה צריך להיכבש. יסלחו לי שחקני מכבי תל אביב, אני ראיתי את עלי עותמן מוציא את הכדור הזה החוצה כדי שהמשחק ייעצר לטובת טיפול. הם לא היו צריכים לחדש את המשחק. לא, זה מהלך מאוד לא ספורטיבי, אבל אין טעם לבוא בטענות לכוונים. כל מה שמכבי תל אביב היה חוקי. לשחקנים. היה מלוכלך, אבל חוקי. יוסי אבוקסיס וטל בן חיים הולכים מכות. גם זה קורה על הדשא. אבוקסיס צריך להיות מורחק, למאמן אסור להיכנס למגרש, בוודאי שאסור לו לגעת בשחקן יריב. יצחקי, מה עושה קנדיל? מאבד את זהבי ואולי גם מכשיל אותו. אם הוא לא הכשיל אותו. לדעתי הוא הכשיל אותו. הנה עוד מבט מהזווית הזאת, האם קנדיל נוגע? הוא בוודאות נוגע בזהבי, כאן עם יד ימין, זה צריך להיות פנדל. זהבי ומדוניאני, אריס בועט למשקוף והחוצה. כמעט מושלמת הייתה הבעיטה הזאת. זה כדור של השוער, אין סיכוי נגדו מ-18 מטר. זהבי עם כדור מסוכן, יכול להיות שמסדר לג'ורג'יניו את ה-2-1. מה יעשה ג'ורג'יניו? הנה המסירה לאזולאי, וזה הולך פנימה. 2-1 לסכנין. איזה כדורגל גדול של הקבוצה של אבוקסיס, גם אם הוא יושב ביציע. 2-1, שלומי אזולאי, והשער הזה התחיל, תאמינו או לא, אצל ערן זהבי ברגליים. הוא האיש שמסר לג'ורג'יניו. ערן זהבי הוציא את סכנין למתפרצת. 2-1, איזה ערב גדול. כל סכנין רצה לחבק את המאמן שלה ביציע. ועכשיו הוא בועט וכמעט מפקיע. איזה כדור חד. ואיזה מיקום גרוע של קנדיל. קפיץ את זה לריקן. הנה כדור ארוך וזהבי שם. איזו הצלה! איזו הצלה של קנדיל! איזה הצלה כפולה של קנדיל! זאת הצלת העונה של מחמוד קנדיל פעמיים. אתלטיות אדירה של קנדיל בהצלה הזאת,
ואיזה תגובה מהירה ופנטסטית לכדור השני. מכבי תל אביב מייצרת עוד הזדמנויות. עכשיו יצחקי מורשע, זה פנדל! עכשיו זה פנדל, אין בכלל ספק בעניין הזה. סגה סטמבי מכשיל את ברק יצחקי ממש מתחת לעיניים של השופט הרביעי. זהבי מול קנדיל. 2-2. מכבי תל אביב חוזרת בפעם השנייה, והפעם בצורה הכי חוקית שאפשר. שער שלישי העונה לערן זהבי בגביע המדינה, תוסיפו לו מדוניאני לבן חיים, זה מסוכן מאוד, עדיין בן חיים בועט וגם מפקיע! 3-2 למכבי תל אביב! טל בן חיים אולי מנצח את המשחק הזה עם פעולה גדולה של כדורגל נטו ולא של דברים מכוערים. כדורגל נטו, הוא יודע כדורגל נטו. איזה גול! 5 דקות לסיום ההתמודדות, טל בן חיים מפקיע שער גדול, רץ לחגוג עם הקהל שלו, אבל צריך לבקש סליחה מהקהל של סכנין. עוד 15 שניות, עלי עותמן מגביע, זה עובר את דסה, אבל דור מיכה בא לסגור, ומכבי תל אביב גם יכולה לכבוש את הרביעי אם היא תהיה מרוכזת. אורלנדו